הנה 5 עובדות על עופרה חזה. היא סירבה לפגוש את האפיפיור ממניעים דתיים, היא שרה את שיר הנושא בסרט אנימציה של סטיבן ספילברג, היא מכרה 3 מיליון עותקים של אם ננעלו, היא הייתה ב2 נחיתות חירום של מטוסים, ובפסטיבל הראשון שבו היא השתתפה, היא לבשה כפכפים של אמא שלה. אמת. רק תיקון אחד. יש אנשים שעולים על מטוס, רואים אותך, ואנחנו כבר בשידור, לא חשוב. עולים על מטוס, רואים אותך ואומרים, תודה, אני אעבור בטיסה הבאה. לא, לא, הם לא יורדים, אבל הם מתלוצצים. כאילו, מפחדים קצת, כן. תשמעי, זה סטטיסטיקה. אבל יש גם כאלה שחושבים שאני הקמע, זה בסדר. שאת שומרת על המטוס. זה מתאזן, כן. זה תמיד יש דברים כאלה שאנשים אומרים, נפלתי מקומה 14 ולא נהרגתי, אלוהים שמר עליי, ואני אומר, נפלת מקומה 14, אם מישהו, לא שמרו עליך, דחפו אותך. תשמעי, אני מסתכל עלייך, ושרה נתניהו צודקת, יש במה לקנא. אני גם הייתי אשתו של ראש הממשלה, והייתי רואה אותו לידך, הייתי מקנא. וואו. אבל... אתה יודע מה? אני לא זוכרת בדיוק מה קרה שם. אני שרתי יחד עם דן שילון, אני ואתה נשנה את העולם. אני הייתי אמורה לקחת את ביבי והוא את פרס, ולשיר ביחד, וזה מה שהיה. אז רגע, מה זה לקחת? לקחת אותו ביד? לא, להקים אותו מהכיסא ולשיר ביחד. ומה עשית? תראי לי. לא זוכרת. אולי משהו כזה, אני יודעת. כאילו, והוא קם איתך? כן, זהו, ממש זהו. ועל זה היא עשתה לו צרחות? אין לי מושג, את האמת, לא שמעתי שום דבר. אני לא יודעת. לא, אבל תשמעי, את עכשיו כאישה נשואה, את רואה את בעלך מישהו מחזיקה לו את היד ומקימה אותו לשיר, היית מתעצבנת? אם היא הייתה זמרת, לא, לא חושבת. אם היא לא הייתה זמרת, סתם מישהי מקימה אותו לרקוד, את קנאית? לא, למה שאני אהיה קנאית? אין לי על מה לקנא. זאת אומרת, אני בוטחת בו 100%. 5 חודשים, חכים. לא, לא, זה בסדר. אי אפשר לדעת. נורא, היה מרגש לשמוע שאת התחתנת. זאת אומרת, אנשים, את יודעת, כבר אמרו, טוב, אולי היא לא רוצה, אולי היא לא באה לה על זה. איך זה? תשמע, שאלות, אבל בלי סוף. עכשיו, נו, מה יהיה? נו, מה הלאה? אתה מכיר את הסיפור הזה. כולם רוצים לשאול אותך מתי ילדים, ואין להם אומץ. אין להם אומץ, כן. מה אני אגיד לך? אני מאושרת, יש לי בעל נפלא, כיף לי, חיים טובים, תודה להם. לי יש אומץ, מתי ילדים? איזה רע אתה. זהו. נו. לא יודעת. מתי שיהיה? אבל בתוכניות. אלוהים גדול. 8, 2, 5? 4. 4? כן, ככה בערך. ככה, משפחה ממוצעת, בורגנית ממוצעת עם 4 ילדים. נשמע אותו, תגיד, אם לא הקריירה, היית כבר נשואה מזמן לדעתך? ממש לא. ממש לא? ממש לא, כי זה לא הקטע של הקריירה שעיכב אותי, כאילו, בנישואין. פשוט לא מצאתי את הבן אדם המתאים. טוב, אבל תשמעי, קשה למצוא אותו כשמבלים חיים בין לוס אנג'לס לתל אביב אבל עובדה שעשיתי את זה. אז כן אפשר. אז זאת אומרת שכן אפשר. זה לא עניינים שלי. אגב, בסוף השבוע הזה ראיתי את אלנה עמרם. כתבה שהיית אצלה ברשימה של... אני בזמן האחרון מככבת בשערוריות. היית? בוא נעבור הלאה. למה? כי זה סתם. לא נכון? סתם. סתם, בסדר, אין לי שום בעיה לעבור מזה הלאה. אגב, בצלאל אלוני, ששנים הולך איתך, ואת יודעת, היה אשתך, והילדים וההורים והכל ביחד, כן, משפחה, אנחנו משפחה. כן, פתאום בטח קשה לו שיש לך עכשיו משפחה שלך. ממש לא. לא קשה לו? כיף לו. למה כיף לו? כיף לו, אני מאושרת, כיף לו. מה חשוב האושר, לא? זאת אומרת, סך הכל. תגדירי אושר, מה האושר לך? אושר שאני קמה בבוקר ואני בריאה, ואני אומרת, תודה אלוהים שאני בריאה. זהו, כשאני בריאה אני יכולה לעשות הכל, להיות איתך בתוכנית, לדבר, לשוחח, לשתות. תה חם. וקפה חם. וקפה חם, נס קפה. אתה בטח לא מעז לשתות קפה בחווה. לא, זה נס קפה לגמרי לבן. תראי, האמת היא אני מאמין לך שזה אושר, כי זה אושר שנתיות, הוא לא אושר גדול, הוא אושר קטן, להיות בריאים, להיות זה, להיות זה. זה חשוב מאוד, אתה יודע מה זה להיות חולה? הרי אי אפשר לעשות שום דבר, לא לשיר, לא ללכת למכולת, לא לטפל בילדים, לא... זה אסון. אבל, למה אני אומר אושר קטן? כי הרי את היית, כבר ראו אותך נוגעת בליגה של מדונה. זאת אומרת, אין, את יודעת מה, אני אראה 3 קטעים קצרים, אותך בטופ אוף דה פופ, התחלה, אחרי זה טלוויזיה יפנית, 2 יפנים, קוראים לך אופלה, אופלה. אופלה, אופלה, כן, קשה להם להגיד את הרש, אז אומרים אופלה. ויוצאים מדעתם, ואז כבר בג'וני קרסון, כאילו, בוא נראה את זה רגע. אופרה בעולם.
huge star in Israel, and she's going to be monstrous here too. Up 10 places to 15, Ofra Haza. This is Imnin Alou. מתי הראו את מה שאת לובשת שם, שזה מאוד מרשים. הנה. ליפני. אופילה חזה. אופילה חזה. והם גם כותבים, אחרי זה כתוב בכתובי, גם כתוב אופילה. יש לך מושג מה הם אמרו? ממש לא. לא, כלום. אני לא זוכרת. בעצם הם דרכי סיפרו על ארץ ישראל, והראו במפה איפה זה ישראל. פעם ראשונה הם גילו ליפנים שיש מדינה כזאת. שיש כזה דבר, כן. וזה כבר אצל ג'וני קרסון. הנה, הוא דווקא מאוד בסדר. ברור שהוא מתאמן על להגיד אופרה. אמריקאי. כן, לא. Nice to have you here. That's a remarkable blend of two cultural types of music, isn't it? Yeah. Yeah. You are from the country of Yemen. No, I was born in Israel. You were born in Israel? My parents came to Israel from Yemen. I see. They came in 1929, before Israel became a state. Right. They came... איך זה שם מלחיץ? תוכנית של ג'וני קרסון? אתה יודע מה, אני זוכרת שכולם אמרו לי, מתי שתהיי בג'וני קרסון, סימן שזהו, עשיתי את זה, וזה היה כחלום. פשוט כחלום, כי הוא, אתה יודע, אתה מכיר את איך שם מאחורי קלעים, וזה כמו בתוכניות בארץ, או שזה שונה נורא? לא, אותו דבר. יש את החדרים, כולם בשקט. אתה יודע, המקצועיות שם זה א', אין מה להגיד. אז אני חוזר לשאלה. זאת אומרת, היית כבר בליגה הזאת של האלה שהולכים לג'וני קרסון, והיה תחושה, תקני אותי אם אני טועה, היה תחושה שכאילו, אולי לא רצית מספיק, אולי לא היית מוכנה להקריב את מה שצריך להקריב בשביל להיות מדונה. מה עוד צריך? לא, הגעת להכל, מיליוני עותקים וזה, כן. אבל... ואז היה תקופות, פתאום חזרת לארץ, היית פה קצת בשקט, עשית טווחים יותר גדולים בין תקליטים. זאת אומרת, היה תחושה שהאנשים שאתה קורא עליהם, כמו המדונות של העולם, שזה אנשים עם אמביציה ולא מעניין אותם שום דבר חוץ מזה, ושאותך עניינו עוד דברים, אז לא יכולת להיכנס לזה כמוני. תשמע, קודם כל, לא חשבתי שאי פעם אני אהיה באמריקה, אי פעם אני אהיה בלונדון, באירופה, אני אצליח. זאת אומרת, הייתי מאוד מרוצה מהמצב בארץ, תקליטי זהב, פלטינה, הופעות, באמת שלא. והתקליט, זאת אומרת, התקליט שירי תימן, הוא יצא בנדמה לי 85 בלונדון פעם ראשונה, ואז היה אימפורט, ולאט לאט עם כל ההצלחות. זה בא לי כהפתעה, בעצם זה בא לי כמתנה. קראו לי לבוא אליהם. ועשיתי את מה שאני יכולה, זאת אומרת, אין לי רצון יותר מדי, אני לא רוצה להיות מדונה. אני רוצה להסתובב, לטייל, ליהנות מהחיים. אין איזה משהו שאת אומרת, זה עשיתי, אני יודע, אם יש מישהי כמו ריטה, את אוהבת את ריטה? בוודאי. מישהי כמו ריטה, שנורא רוצה להצליח בחו"ל, שמקליטה באנגלית, שעובדת על זה, איזה עצה היית נותנת לה, מה היא צריכה לעשות? זאת שאלה קשה, כי כששואלים אותי למה הצלחתי, או לתת את הרצפט לזה, זה מאוד קשה. זה מוזיקה טובה, קול טוב, הצלחה, מזל משמיים, טיימינג נכון, זמן נכון. זה די מורכב, אבל אני חושבת שהייתי נותנת לה עצה לעשות מה שהיא אוהבת, הכי, בלי להתחשב במה שקורה באמריקה או מה שקורה באירופה, לא להתחשב באופנות מסוימות, אלא פשוט לשיר את מה שהיא רוצה. ואז זה עובד. ואז זה עובד. ואני מאחלת להצלחה, כי אני מאוד מאוד אוהבת את ריטה. היי ריטה. זהו, הייתי סתם. אגב, כשפתאום עניין עלו פרץ, את בדיוק היית בבית חולים אחרי באמת האסון של הנחיתת, לא הנחיתת חירום, ההתרסקות של המטוס. כן. שאז אני זוכר שראיינו אותך ולא ממש זכרת מה קרה, זה חזר אחרי זה מה שקרה? אני, כן, פרטי? אז 3 בפברואר, היינו אחרי ההופעה בצבא, 10 דקות היינו באוויר בצסנה, מטוס קטן, פתאום שמעתי צעקות, עופרה, צריך לעזוב את המטוס. לא ידעתי איפה אני נמצאת, צריך לצאת. אמרתי, רגע, מה, אני לא ג'יימס בונד, אתה יודע, תיארתי לעצמי את הכנף בסרטים של ג'יימס בונד, שאתה צריך לקפוץ, 1, 2, ואתה קופץ. ואז בצה"ל אמר לי, התרסקנו, אנחנו ברצפה, באדמה. מה קרה? בכל אופן... מה, פיזית עפת? הרגשת שאת עפה? אנחנו התרסקנו, הראש היה למטה, רגליים למעלה, אז אתה יודע, לא ידענו מה קורה. בצה"ל היחידי, אגב,
שהכיסא שלו ניתק מהמקום, ואז הוא היה כביכול עם הראש למעלה. והוא בעצם הציל את כולם והוציא את כולנו מהמטוס. איך בכלל טסה אחרי זה? אין לך פחדי טיסה איומים? הפעם הראשונה שטסתי זה היה ללונדון, אחרי המקרה הזה, ובאמת היו לי חששות. אנשים שראו אותי, וואו, היא כאן, צריך להיזהר, יש כאלה, כמו שאמרתי לך קודם. ראו אותי אז נרגעו, אלוהים אוהב אותה, זה בסדר. כשיש כיסא אוויר זה לא כל כך נעים. זאת הרגשה באמת, לא, שלא יקרה עוד הפעם, אתה יודע. אבל אני בטחת באלוהים, אני יודעת שקרה, זה לא יקרה עוד פעם. מה זה קרה עוד פעם? היה מטוס שנחת בנחיתת חירום איתך בפנים. אתה צודק, ב-94, נכון? אתה צודק, ג'מבו מלונדון. ג'מבו מלונדון, ואז מה אומרים ברמקול? מה אומרים ברמקול? קודם כל, אני כבר מנוסה, אני מסתכלת בחלון, ואני רואה שהוא מגיע, רואים את קו חופי הארץ, ואז הוא חוזר לים, ואני אומרת, וואו, הוא חוזר לים, מה קרה? אני כבר מסתכלת. את הראשונה שיודעת. אני הראשונה שמרגישה. פשוט ברק פגע בנו בגלגלים כשהמראנו מלונדון. ולך יש מזל, אתה אומר. כן, ואני ידעתי, אבל אתה יודע מה זאת הרגשה אחרת. כשהתרסקתי פעם הראשונה במטוס, זה היה בום וזהו. לא היה לי זמן לחשוב שום דבר. פה כשאמרו לנו להוריד את הנעליים, אתה יודע, להתכופף, לקחת כרית על הברכיים, כבר ידעתי שהולך להיות משהו לא בסדר. ראינו את ה-F-16 למטה. מה אומרים לעצמי? זאת אומרת, אני תמיד שואל את עצמי, מה אני אגיד לעצמי כשאני אחשוב שהמוות מאוד קרוב? מה אמרת? אני אמרתי, לא הספקתי הרבה, אלוהים, לא הספקתי הרבה. חשבתי על ההורים שלי, על המשפחה, לא יודעת, והתחלתי לשיר שמע ישראל, ככה בשקט לעצמי. זאת הרגשה, זה גם, הייתה לנו שעה שלמה לחשוב על זה, וזה היה נורא. לא, כי גם אתה אף פעם לא יודע, כי כן. אם יש אדם שהייתי אומר, לפחות אמר עצמו, הספקתי הרבה, זה עופרה חזה, הספקת. לא דווקא הספקתי, זה הרגש. ממש לא. ונשבעת לעצמך, אם אני יוצאת מזה בשלום, אני אמרת לעצמך דברים? לא חשבתי על זה, חשבתי רק על ההורים שלי, על המשפחה, בכל אופן, אתה יודע, שלא יהיה להם קשה, שלא... היית הופעת אצל אמנון לוי שבוע שעבר זה היה? כן. כן. ראיתי שראו קטע של ההורים שלך, והיה לי הרגשה שזה מביך אותך. תראה, אנשים מאוד מבוגרים, ונורא דאגתי להם, בכל אופן מצלמות בבית, לחץ, אנחנו נמצאים, אני יכולה לשאת את זה, אבל לא אנשים בני 70 פלוס, זה קצת חשששתי להם לשלומם, אבל הם תמיד שמחים לעזור ולעשות אותי מאושרת ולשיר לכבודי. אז הרגשת שאולי לא היה צריך לנצל את זה, זה מה שראו עליו? הרגשתי רגשות מעורבים. מצד אחד שמחתי, כי בכל אופן הם נורא התרגשו בשבילי. הם מאוד התרגשו, כן, התרגשו בשבילי וחיכו לתוכנית. מצד שני, אני קצת דואגת להם, כי בכל אופן לא צעירים. אני רוצה, בגלל שדיברנו על הים, המטוס שחוזר לים, לא זה, להזמין את רפי קדישזון, בשביל שתשירי את לאורך הים. בשמחה. עופרה חזה, לאורך הים, זה מילים ולחץ של איילה אשרוב, נכון? כן, זה מתוך התקליט העברי האחרון שלי. החדש. לא החדש, לא לפני. הקודם. החדש יצא לא מכבר, כבר בחנויות, כן. זהו. לאורך הים. רפי. לאורך
גלים, יש עולם שנשבר לרסיסים על המזח. לאורך הים אין גלים, יש עולם שנשבר לרסיסים על המזח. תגיד לי איך עם המוות אתה חי, מסתיר הדמעות בכל לילה. תגיד לי עד מתי האש שקוראת לי לא נמצאת שם באמת, וזה שנעלם האם יחזור או כבר מת. לאורך הים אין גלים, יש עולם שנשבר לרסיסים על המזח. לאורך הים אין גלים, יש עולם שנשבר לרסיסים על המזח. תגיד לי איך לעצור את הדמעות. איזה יופי. ושרת בעצרת, איזה עצרת אני זוכרת? אני לא זוכר. אחת ההצהרות, בעצרת הגדולה, כן. שאת, היה איזה תהליך שלאט לאט יותר ויותר כן זיהית את עצמך פוליטית, כי אני זוכר כשנסעת להיפגש עם נביל שעט ב-93, כשעוד נביל שעט להרבה מאוד ישראלים היה, את יודעת, אחד מהמפלצות. ואת כבר אמרת, לא, אני מוכנה ללכת למקומות שבהם תנועות השלום הולכות. אני בעד השלום. אני בעד השלום בארץ. אני לא רוצה שהילדים שלי ילכו לצבא, למלחמה, והתמודדו. אני לא רוצה שהאחים שלי יותר יהיו בצבא, במלחמה. אני בעד השלום. בעד השלום? הדבר הכי חשוב בעולם, שיהיה לנו שלום. אני הראשון להסכים בעד השלום, אבל בארץ להגיד בעד השלום זה אמירה כללית, כדי להגיד, אני שמאלני. זה התרגום. לא, אני לא אומרת אני שמאלנית, אני לא אומרת אני ימנית, אני לא אומרת... רפי, תודה. רפי, תודה. מקסים איש פשוט. אוקיי, סליחה. למה? תשמעי, מי שאמרנו נביל, ללכת להיפגש עם נביל שעט, להיות זאת שפרס ורבין בוחרים לפרס נובל, לשיר בהצהרות, זה זיהוי פוליטי. תשמע, אני התחלתי את הקריירה הבינלאומית שלי ב-87, תחילת האינתיפאדה. הגעתי כזמרת לאירופה, לאמריקה, וכולם שאלו אותי שאלות פוליטיות, כאילו אני שגרירה או נשלחתי מטעם המדינה. והיה עצוב לי לשמוע שאנשים פשוט שופטים את ישראל דרך השלט בטלוויזיה. ותמיד אמרתי להם, תשמעו, אתם כאן חיים בכיף, לא הולכים לצבא, לא דואגים, אין דאגות. ואנחנו גם רוצים את זה. ומאוד היה חשוב לי שהם ידעו שאפילו שיש ימין ויש שמאל ויש הרבה מאוד מפלגות, אנחנו בעד השלום ואנחנו רוצים את השלום. וזה מה שרציתי להעביר, את המסר של השלום. ואגב, אוסלו, הייתי שם באוסלו, אני פשוט סגרתי מעגל. תראו רגע את עופרה באוסלו. הרגשתי שכולם באמת מאמינים לי שבאמת אנחנו רוצים את השלום, וזאת הגאווה שלי. אני מאוד מסכים, אני רק אומר שבתחושה שלי יש עוד צעד. אתה רוצה נורא, אני יודעת, אני יודעת. זה לא שרוצה נורא, זה נראה לי לא, נורא טבעי. ממש לא, ממש לא. כשנסעת להיפגש, זה שם רבין ופרס וערפאת והולסט, נדמה לי שמו של ראש הממשלה הנורבגי. כשנסעת להיפגש עם שעט, היו אנשים שצלצלו ואמרו לך, השתגעת, מה את נפגשת איתו? ממש לא. לא? ממש לא. נורא מפתיע. למה? חשבתי שבתקופה ההיא זה עוד נחשב לצעד פוליטי... לא, פשוט הבינו שאני נסעתי לראיין אותו ולשאול אותו שאלות מאוד חשובות. מה קורה עם השלום ואיך עוצרים את הטרור. בסך הכל דבר מאוד חיובי למדינת ישראל. זה לא נשלחתי מטעם מפלגה או משהו כזה. כן, אבל... זאת אומרת, כבן אדם, כבחורה, בוודאי שיש לי דעה.
אבל אני לא אגיד אותה. למה? ככה, אני לא אגיד אותה. למה? כי אני לא חושבת שאני צריכה להיות מעורבת כל כך בפוליטיקה. זאת אומרת, אני משדרת את הפוליטיקה דרך המוזיקה, אני מדברת בשירים על השלום, כמה אנחנו רוצים את השלום, כמה כיף להיות במדינה. אתה יודע, נפגשתי עם עיתונאים שהם אמרו לי, אנחנו לא רוצים לבוא לישראל מכיוון שיש פצצות ברחובות, ואני הייתי בשוק, אמרתי, מה, אני גרה במקום נפלא, והזמנתי אותם לבוא לארץ, וכשהם באו וישבו אצלי בבית, אמרו, את יודעת מה, את צודקת. לקחתי אותם לירושלים, לקיסריה, בסך הכל, הדבר הכי חשוב שאנחנו ישראלים במדינה קטנה, מדינה צעירה אבל חזקה, וזה מה שחשוב, ואנחנו רוצים את השלום, את האמת. אגב, יש דבר אחד שבו את התקדמת מעבר למדינת ישראל, וזה הקשרים עם תימן. כן. ממש יש לך קשרים עם תימן. איך זה התחיל? בעצם הם פנו אליי, הם הגיעו אליי, מאחר ואני שרה מוזיקה תימנית. הם יודעים שאני שרה מוזיקה תימנית יהודית, לא מוסלמית, הם יודעים שאני ישראלית, אני תמיד מציינת זאת. גם כשראית את ג'וני קרסון, שהוא אמר מתימן, ואני אמרתי, אני מישראל. זה מאוד חשוב לי. הם יודעים שאני יהודייה, ואגב, היינו אמורים לפני שנתיים להיות בתימן, כמובן לא בדרכון... אבל מה זאת אומרת? ישראלים לא יכולים לנסוע לתימן. זהו, לא בדרכון ישראלי, אישור מיוחד, לקחת את הוריי ולבקר, וזה בעצם לא לבוא להופיע, זה ביקור ממשלתי. הם רצו לארח אותי והם מתייחסים אליי... יכול להיות רק שלא היו מחזירים אותך אחר כך. אתה יודע מה, אני לא חושבת על זה אף פעם. אני תמיד חושבת על הדבר החיובי, אני לא פוחדת, אני בטור באמריקה שהיה לי... הגיעו אנשים, אמרו, שלום, אנחנו מסוריה, מדובאי, ערב הסעודית, מקומות כאלה. התייחסו אליי כאל בן אדם, ואמרו לי, את יודעת מה, זה כל כך יפה מה שאת עושה בעד השלום, אנחנו איתך, תבואי לבקר אותנו. רגע, אז למה עוד לא נסעת לתימן? אני לא יכולה. לא, זהו, התחלתי לספר. אנחנו היינו אמורים להיות שם בנובמבר, ב-19 ביום הולדתי, לפני שנתיים, ואז ברביעי רבי נרצח. וחזרנו לארץ, וכמובן, בוודאי לא יכולנו לעשות את המסע הזה, למרות שהוא היה בעד. אני זוכרת שקראתי באיזו כתבה שהוא אמר שהוא מאוד גאה, שעופרה מצליחה ונוסעת לתימן, אבל לא יכולנו רגשית לעשות את זה, וחזרנו לארץ. מה יש ההורים שלך רוצים לנסוע? זאת אומרת, תימן, אנשים שעלו מתימן, בדרך כלל לא נוסעים איתם זיכרונות טובים במיוחד. בדיוק. אבא שלי לא כל כך היה בעד, אבל הם מאוד רצו להראות לי איפה הם גרו, איפה הם התחתנו. אתה יודע, בכל אופן, הילדות, השורשים. אבל הם התקשרו אליי, אגב, לפני שבועיים, ואמרו לי, עופרה, אנחנו עכשיו מוכנים לקבל אותך, ומתי שאת רוצה תבחרי, זה תאריך, ינואר. נו, ותיסי? למען האמת, זה פחות מגרה אותי היום, לא יודעת למה. אבל אם הם ילחצו... אם הם ילחצו התימנים... ואם הוריי יהיו בכושר, אז אולי... אני כבר רואה כבר את הטלפונים, קהלני רוצה לבוא, יש תמיד את ה... אגב, אני זוכר שעשית את שירי תימן. כן. וכשזה יצא, חשבתי על זה, את אדם שמגדיר את עצמו כמסורתי, נכון? בוודאי, כן. אסור לנשים לשיר שירי קודש, זה שירי קודש חלק משירי תימן. איך התגברת על זה? אתה יודע מה? יותר חשוב היה בעצם שאני אשיר את המוזיקה הזאת, ואנשים ידעו על התרבות התימנית. לא נתקלתי במתנגדים מסוימים, זאת אומרת, הוריי נתנו לי את כל התמיכה, ואולי זה היה בזמנו, היום זה אחרת, היום אפשר לשיר. תגידי, את כשגדלת בבית הזה, כן. ידעתם בכלל שאתם בשכונת מצוקה, שאתם משפחת מצוקה על פי ההגדרה הסוציולוגית? לא ידעתי עד שהגעתי לסדנה שבצלאל הקים, סדנת תיאטרון שכונת התקווה. אני גדלתי במשפחה מאוד שמחה, אמנם לא היה לנו כסף ללכת לסרט או לקנות בגדים חדשים, תמיד קיבלתי מאחיותיי את הבגדים. את הקטנה? אבל כן, אני בת הזקונים. זה תמיד, קטנים מקבלים הכל. מה לעשות? כן. אבל המשפחה הייתה מאוד שמחה, תמיד מוזיקה, אמי הייתה זמרת בתימן. שרה בחינות תימניות, חתונות מסורתיות, וכשהם הגיעו לארץ, אבי גם הרשה לה. באותה תקופה, הרי אתה יודע, זה היה אסור בכלל לאישה לצאת מהבית, ואבי היה באמת, הוא 10, מאוד מאוד ליברלי, והוא נתן לה ללכת ולשמח את החתן ואת הכלה, וכל היום שמענו מוזיקה בבית, זה היה חלק מהחיים. אני זוכרת את ימי שישי שיושבים ושרים זמרות של שבת, ודרור יקרא, ואם ננעלו. אגב, מאמא אני למדתי את כל המוזיקה התימנית.
היא לא ידעה גם בימי השישי כששרנו ובמוצאי שבת שעשינו את ההבדלה וכל השכנים באו הביתה ושרנו, וגם בזמנים של פסח שהיינו צריכים לקרצף את הבית, את התריסים. הנה, עלו, גלים. הבנתי, יפה. והיה לנו גם, אגב, את זה גם לא שוכחים שירים לא שעוברים ככה. שוכחים בכלל. זה היה בכיף, זה היה בכיף, תקופה נפלאה. ואגב, היה לנו בשכונה, אני חושבת, הפטיפון היחידי. הוריי כל כך אהבו מוזיקה, כך שאתה מבין למה אני שאלון. בעניין. שאלון זה צריך לענות בלי נראה לי לחשוב. שזה כבר הסוף, לא? אנחנו קרובים. למה? יאללה, זמן רץ. יש עוד דקה, אומר, אבי הרים כן? שלט דקה. עם איזה זמרת ישראלית היית רוצה לעשות דואט? ריטה? מה הפספוס הכי גדול שלך? לא יודעת. לא יודעת, לא נתקלתי בזה. כמה ילדים את רוצה? אז אני שאלתי כבר, כן. מה את רוצה ראשון, בן או בת? מה שיבוא, מה שיבוא, בסדר? רק שיהיה בריא. מה רומנטי בעינייך? נרות, מוזיקה טובה, יין, יפה. פרחים. מה שדווקא מעניין, שדברים שרואים ולא דברים ששומעים. מוזיקה אמרתי. מוזיקה טובה, נכון. מה זה מוזיקה טובה? אני מעריך את השאלה. זה מאוד אישי, זאת אומרת, מוזיקה טובה זה מאוד אישי. אוקיי. אני יכולה לאהוב את לד זפלין ואתה יכול לאהוב את אניה. אבל לד זפלין ברקע עם הנרות והזה לא אתה יודע, מתחבר. קשמיר, אתה מכיר את קשמיר? לא. שיר שלהם קשמיר, יש זה להם? יוצא מן הכלל. אוקיי, כן. אני אשמע. כן. איזה שיר שלך, זו שאלה שקיבלתי מכמה זמרים בארץ, תשובות נורא מעניינות. איזה שיר שלך נמאס עלייך לגמרי? שאלה קשה, מה זאת אומרת יש נמאס? בטח אחד שאתה אומר, די, כבר שרתי את זה ב7,000 הופעות, אני מבקש שהקהל לא יבקש ממני. לא יכולה להגיד לך. אף שיר לא נמאס עליי? ממש לא. שלמה ארצי אמר תרקוד, השיר הכי מפורסם שלו, זה נמאס עליי. לא, אתה יודע מה? כי אני תמיד מגוונת את החיים בצורה כזו שתמיד כשאני צריכה להופיע, אז השירים חדשים. הבנתי. מחדש. מי האיש שהכי השפיע עלייך? אבא שלי, אמא שלי. מה מעליב אותך? שקרנים ורכלנים. שקרנים ורכלנים. כן. לחזור להתחלה עם מאסר? לא חשוב. מה מצחיק אותך? הגשש החיוור. אם היית צריכה לנסוע לשנה, לאיפה היית רוצה לנסוע? שנה בחוץ. אני לא יודעת, הייתי בכל כך הרבה מקומות, מקומות נפלאים. אני חושבת שהייתי נשארת בארץ דווקא. פה? כן, דווקא פה. זה חופש. כן. מה העצה הכי טובה שקיבלת אי פעם? להסתפק במועט ולהיות חיובי. כבר לא צריך. ולהיות חיובי. להיות חיובי, כן. מחר יהיה פה אמנון דנקנר. תגידי, מאיפה האנגלית שלך? נראה לי מדברת עם קרסון כמו שייקספיר. מה זה כמו שייקספיר? מהדרכים. כן? וגם בית ספר. אבל אני יודע שמדברת גם איטלקי, נכון? מה עוד? צרפתית, גרמנית. צרפתית גרמנית. זאת אומרת, אומרים שמוזיקאים יותר קל להם לתפוס שפות. אומרים כך, אבל לא בהכרח. זאת אומרת, לי יש אהבה לשפות. ולא בגלל המקצוע שלי, אגב. בגיל 16 הלכתי וקניתי לי ספר צרפתית, פונטי.